אני הולך לספר לכם על הסרט הכי כיפי בעולם. איך נקרא לך? אולי לאונרדו? לא, הוא יגדל להיות צב שכל מה שמעניין אותו זה פיצה. אני לא מאמין למראה עיניי. אנחנו נקרא לך פינוקיו. אבל רגע, זה ממש לא הסיפור שאתם מכירים. אבא, מתי אני כבר אוכל לצאת לבד? יש לי עולם שלם לראות. אתה מיוחד מדי, פינוקיו. פינוקיו הוא ילד מעץ שמתעורר לחיים ויוצא לגלות את כל העולם. בקושי היה קהל בהופעות האחרונות שלנו. אנחנו רק צריכים לבוא עם משהו חדש. נו באמת. שם פוגש את בלה. הם נוסעים מכיוון הצוק. היא הולכת ליפול. מחזיקי חזק, בלה. סניורינה. אבל הוא לא ילד אמיתי כמוה. ועזבתי. אתה עשוי מעץ? אתה הולך להיות כוכב, ילד. פינוקיו מחליט להצטרף לקרקס ועושה שם מלא פעלולים מטורפים שאפילו בנינג'ה ישראל לא רואים. פינוקיו! נראה שרומאו העץ שלנו מאוהב בבלה. אתה חשבת ברצינות שאתה ובלה? יש פיה, קוראים לה לוסילדה. אין לי ספק שהיא תוכל להפוך אותך לילד אמיתי. קדימה, טיבלט, הרפתקאות גדולות לפנינו. כן, רציתי לראות את העולם, אבל הבנתי שהיא הדבר היפה ביותר שיש לעולם להציע. פינוקיו יוצא לחפש את הנסיכה, אבל הוא לא יכול לעשות את זה לבד. אז הוא קורא לחבר הכי טוב והמצחיק שלו, טיבלט. ולנסים, אין מחיר. וחלף ממש מעל הקרבולת שלי. פינוקיו! אתה תהיה כוכב יום אחד, ביחד הם בורחים מהרעים ועושים עוד מלא דברים מגניבים. אני לא צריך עוד שחקן אנושי! אני צריך בובה מדברת! אנחנו נעלה מופע בלתי נשכח. פינוקיו שמי, נכון שגם אתם כבר מתרגשים? תפסנו אותך. פגשת רק את הצד הטוב שלי, אבל עכשיו תפגוש את הצד הרע שלי. מאמא מיה! ניפגש בקולנוע, אתם באים?